היי לכולכם, מצאתי שיטה מאוד יפה לזכור פסוקים מהתנ״ך בקלות ובהילות, והנה אני משתף אתכם. אני פתחתי פה בספר משלי, כצינת שלג ביום קציר, ציר נאמן לשולחיו, ונפש אדוניו ישיב. אני רוצה לזכור את הפסוק הזה, אני אקרא את זה עוד פעם אחת ואני אנסה גם להבין את המשמעות באופן הכי פשוט שאני יכול. כצינת שלג ביום קציר, ציר נאמן לשולחיו, כצינת שלג ביום קציר. עכשיו אני אכתוב את הפסוק הזה בראשי תיבות על חתיכת נייר. עכשיו אני צריך לנסות לקרוא את הפסוק הזה שקראתי פה וראיתי אותו כמה פעמים אפילו, לקרוא את זה פה מתוך הראשי תיבות שלי. כצינת שלג ביום קציר, ציר נאמן לשולחיו, ונפש אדוניו ישיב. בהצלחה לכולכם.